לצד הברכות שצריך לברך, וכמובן אני מברך את ראש הממשלה על כל אמירה חיובית לגבי ריבונות ביהודה ושומרון, אני חייב לומר בצער שההצהרה הזו הערב, בעיתוי שלה, בזמן של ממשל טראמפ, היא מדאיגה והיא מעוררת חשש רציני מאוד להמשך האחיזה היהודית ביותר מ-90% מיהודה ושומרון. אני לא מבין מה קרה, גם לפני הבחירות הקודמות, גם הנאום של ראש הממשלה ב-40 שנה לשומרון, שדובר בצורה ברורה על ריבונות, על היישובים, על כל היישובים היהודים ביהודה ושומרון, פתאום אנחנו מדברים על פחות מ-10% מהשטח, רק על בקעת הירדן. אם מדובר ברצון לקבור קבורת חמור, כפי שרוב העם רוצה, לקבור קבורת חמור את נאום בר אילן ואת התוכניות של הנשיא לשעבר ברק חוסיין אובמה לנסיגה יהודית מיהודה ושומרון והקמת מדינת טרור בלב ארץ ישראל, אמירה שמדברת על ריבונות, כאן בשלב ראשון, לא בשלב ראשון, רק על פחות מ-10% מהשטח, הרי שהיא מעמידה בסיכון ברור לקראת תוכנית המאה של נשיא ארצות הברית, דונלד טראמפ, מעמידה בסיכון ברור יותר מ-90% מהאזורים ביהודה ושומרון, למעלה מ-400,000 אזרחים יהודים של מדינת ישראל, שנמצאים על השולחן במשא ומתן. יש כאן אמירה שעלולה להתפרש בצורה קשה מאוד, גם על ידי נשיא ארצות הברית טראמפ, וגם על ידי האיחוד האירופי. אני קורא לראש הממשלה בנימין נתניהו, שהוא ראש ממשלה טוב, ואני יודע שליבו נמצא במקום הנכון, לתקן את האמירה הזו ולשדרג אותה, ולהודיע בצורה ברורה, כפי שהודיע בעבר, בצורה ברורה, לא בהתחלה ולא בסוף. מדינת ישראל תחיל ריבונות על כלל היישובים ביהודה ושומרון, ועל כל השטחים הפתוחים הלא מיושבים בשטחי C. זה המינימום הנדרש, זה מה שהציבור במדינת ישראל מצפה, וזה מה שבאמת תמנע את הסכנה של מדינת טרור בלב מדינת ישראל, שמהווה סכנה לקיומה של כלל המדינה.